בוא נשב במקדונלדס. נקנה גלידה, טוב? צ'יפס או משהו. ענק, ענק. מי שרוצה ביסמרקט שלי? מי שרוצה ביסמרקט. בבקשה. בבקשה. פשוט מקום ענק. עיר, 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 עיר. עיר, עיר, עיר. שש קומות, יש פה שש קומות. טוב, בואי, בואי נחצה פה. תתני לי את היד. בוא נראה, יש פה אולי מקדונלדס. הנה, פה מקדונלדס. בוא ניכנס למקדונלדס. בואי. מה, ככה נכנס? בואי. ממוזק. טוב, בוא נבחר משהו. אפילו בדיזנגוף אין לנו מקדונלדס. כן, אחלה, בדיזנגוף הם סגרו את הסניף. ביום שבת, ופה יש מקדונלדס. יאללה, בוא נבחר.